בתחילת הפרשה, פרשת ויירא. ויירא אליו השם באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. וישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. וירוץ לקראתם מפתח האוהל, וישתחו ארצה. ויאמר, אמוני אם נא מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך. יוקחנה מעט מים ורחצו רגליכם וישענו תחת העץ, ויקחה פת לחם וצעדו לבכם אחר תעבורו, כי על כן עברתם על עבדיכם. ויאמרו כן תעשה כאשר דיברת. וימהר אברהם האוהל אל שרה ויאמר, מערי שלוש שיאים כמחסולת, לו שבעה סיוגות. ואל הבקר רץ אברהם, ויקח בן בקר רך וטוב, ויתן אל הנער וימהר לעשות אותו. ויקח חמאה וחלב ובן הבקר אשר עשה ויתן לפניהם, והוא עומד עליהם תחת העץ ויוכלו. אמרו אליו וכו'. מסביר רש"י שזה היה ביום ג' למילתו. זאת אומרת, יש לנו בפרשה הקודמת, בסוף פרשת לך לך, כתוב את הברית מילה של אברהם אבינו. יש שם את הציווי של המילה. כתוב את הפרשה שם בפרשת לך לך בפרק י"ז. את הציווי של המילה, ואחרי זה בסוף פרק י"ז, ויקח אברהם את ישמעאל בנו ואת כל ילדיו ואת כל מלאת כספו כל זכר באנשי בית אברהם, וימול את בשר עולתם אצלם היום הזה כאשר דיבר איתו אלוקים. ואברהם בן 99 שנה בהימולו בשר עולתו, מעל גם את עצמו. וישמעאל בנו בן 13 שנה בהימולו בשר עולתו, בעצם היום הזה נימול אברהם וישמעאל בנו. כל אנשי ביתו יליד בית ומקדת כסף מת בן אחר נמולו איתו, וזה מסתם פרשת לך לך. מיד אחרי זה פרשה שלנו של פרשת ויירא. אז מביא רש"י מחז"ל שבאמת גם בזמן זה היה סמוך זה לזה. זאת אומרת, זה שזה כתוב מיד זה אחרי זה, זה עוד לא ראיה שזה לא הכרח זה היה ממש ימים אחדים אחרי זה, אבל חז"ל קיבלו שזה היה ימים אחדים אחרי זה. ביום ג' למילתו, שכמו שבאר בגמרא בפרק רב לזר דמילה, ביום ג' למילה זה היום שיותר קשה מבחינת הבריאות, בפרט שאברהם נימול בגיל מבוגר. אברהם היה בן 99 שנה בימולו בשר עולתו. אז באותו היום, אז הקדוש ברוך הוא הוציא חמה מן הארתיקה. כתוב בפסוק כחום היום, אומר רש"י, הוציא הקדוש ברוך הוא חמה מן הארתיקה שלא להטריחו באורחים. אברהם אבינו תמיד היה מכניס אורחים גדול, אז כדי לא להטריח אותו הקדוש ברוך הוא עשה יום חם. אבל אברהם אבינו לא רצה להתפטר מהאורחים. גם כשהיה יום חם שבדרך הטבע יותר מסתבר שלא יגיעו אורחים, איפה הוא ישב פתח אוהל לראות אם יש עובר ושב ויכניסם בביתו. אז הקדוש ברוך הוא ראה שהוא מצטער שלא היו אורחים באים, הביא מלאכים עליו בדמות אנשים. ואז הגיעו האנשים, אומר רש"י, מיני שלושה אנשים שהם היו מלאכים, אחד לבשרת שרה על ההולדה של יצחק, ואחד להפוך את סדום, ואחד לרפות את אברהם. אומרים חז"ל בגמרא במסכת במציאה בפרק שביעי, שבזכות ההכנסת אורחים הזאת של אברהם אבינו, שדאג להם לאוכל ולשתייה, בזכות זה בני ישראל בצאתם ממצרים, כשהיו במדבר 40 שנה היה להם את המן. נעשה חשבון כמה זה. בני ישראל כשיצאו ממצרים, כמו שכתוב בחומש המספר של בני ישראל, הם היו בערך 600 אלף הגברים מגיל 20 ומעלה. אם נוסיף על זה נשים, זה בערך מיליון, זה כפול בערך אותו מספר, אז ביחד זה בערך 1,200,000. נוסיף על זה ילדים למטה וצעירים למטה מגיל 20, כבר עברנו את 2 מיליון. נוסיף על זה זקנים, כי כתוב ברמב"ן על התורה, על פי הגמרא בבבא בתרא בפרק שמיני, שהמניין של 600,000 זה חוץ, זה רק מגיל 20 עד גיל 60,
המבוגרים מגיל 60 לא במספר, אז יש עוד יותר, עוד נוספים. והיה את ערב רב, מיליונים, מיליונים במשך 40 שנה, יום יום, שישה ימים בשבוע, ירד להם מן. בשבת לא ירד, אבל ביום שישי ירד כפול, גם בשביל שבת. יום יום במשך 40 שנה למיליוני אנשים, בזכות שאברהם אבינו הכיל באותו פעם את האורחים. וגם היה להם, בגלל שהוא השקע אותם, אז היה להם באר מים שהלכה איתם, אס פילי. גם המן זה היה בדרך פילי, ירד מהשמיים, וזה היה אוכל מיוחד מאוד, גם מבחינה רוחנית זה היה אוכל קדוש מאוד. כתוב לחם אבירים אכל איש, לחם שאוכלים אותו מלאכי השרת, וכך מסביר הגמרא במסכת יומא בפרק שמיני. וזה היה באיזה טעם שרוצים, כמו שחז"ל דורשים מהפסוקים. ואותו דבר הבאר מים הייתה באר פילית, שהייתה הולכת איתם במדבר ממקום למקום, ושתו מהבאר הזאת מיליוני אנשים עשרות שנים. אפילו מעיין טבעי, זה פלא שמיליונים ישתו ממנו במשך עשרות שנים, ובפרט במדבר, ועוד מעיין שבכלל הולך איתם, נוסע יחד איתם. זה היה גם כן מים עם כוח מיוחד. הרי כתוב באריזל, ספר שער גלגולים, המערכו מביא שהוא היה כמדומז, כתוב ספר שער גלגולים, שהוא היה שוכח עד שהאריזה לשקע אותו מבערה של מרים, אני זוכר אם זה שם כתוב, זה, בחידה זה נזכר הדבר הזה, שיש כוח רוחני למים האלו. הכל בזכות פעם אחת שאברהם הכיל והשקע באותה פעם את המלאכים. שואלים על זה, הרי במדרש מבואר שאברהם אבינו כל ימיו היה איש החסד. אברהם אבינו נפטר, כתוב בתורה, בסוף פרשת חיי שרה, בן 175 שנה. ואלה ימי, בפרק כ"ה פסוק ז', ואלה ימי שני חיי אברהם אשר חי 100 שנה ו-70 שנה ו-5 שנים. אומר רש"י, בן 100 כבן 70 ובן 70 כבן 5, בלא חטא כל ימיו היה צדיק גמור. ואומרים חז"ל שמכלל הצדקות שלו זה היה מידת החסד, כל ימיו הוא היה מכניס אורחים. היה לו 4 פתחים בכל צד של הבית פתח, כדי שאם אדם בא לא יצטרך להסתובב לחפש את הפתח, מיד יראה פתח וייכנס. אז למה חז"ל דרושים שכל השכר הגדול הזה של צאצאיו קיבלו מיליוני אנשים 40 שנה אוכל ושתייה בדרך פלאית? הכל היה בזכות אותה הכנסת אורחים של הפעם הזאת. הרי עשרות שנים, אולי יותר מ-100 שנה, הרבה יותר מ-100 שנה שאברהם אבינו הכניס אורחים. אז למה דווקא תולים את זה בפעם הזאת? אז מסבירים כי בפעם הזאת זה היה במסירות נפש. כמו שאומר רש"י, שזה היה מחז"ל, שזה היה ביום ג' למילה, והוא היה חולה, והיה חם מאוד, שבדרך הטבע בכלל לא היה צריך לחשוב שעלו לבוא אורחים, כמו שבאמת לא באו אורחים, זה רק היה מלאכים שהגיעו. כיוון שזה היה במסירות נפש, אז זה בא השכר הגדול. על כל הכנסת אורחים יש שכר, על כל דבר, על כל מצווה בעולם יש שכר, אבל השכר היותר גדול זה כשהדברים נעשים במסירות נפש. והמידת ההטבה של אברהם אבינו הייתה בשלמות. זה לא רק שהוא הכיל אותם והשקע אותם, הכל, הוא רק ראה אותם ניצבים עליו וירוץ לקראתם. שמה צריך לרוץ לקראתם? יחכה עד שהם יגיעו? לא, להטיב יותר, לשמח אותם, לעודד אותם. וירוץ לקראתם מפתח האוהל בריצה, וישתחו ארצה, השתחווה. מה רוצה? אדם זקן בן 100, באים אורחים, צריך להשתחוות להם? שמה צריך להשתחוות להם? ובאיזה לשון שהוא מדבר עליהם?
אם נע מצאתי חן בעיניך, אל נע תעבור מעל עבדיך. מספיק להגיד להם, רוצים, תיכנסו. לא, הוא מתחנן להם. אם נע מצאתי חן בעיניך, אל נע תעבור מעל עבדיך. הוא עבד שלהם פתאום נהיה. גם בהמשך שוב הוא חוזר כל עצמו עבד שלהם. הוא כחנה מעט מים ורחצו רגליכם, דואג להם לכל, הוא רק אוכל בשתייה. האמת שרש"י מסביר שרחצו רגליכם, זה היה גם בגלל שהוא סבר שהם ערבים שמשתחווים לאבק רגליהם. והקפיד שלא להכניס עבודת כוכבים לביתו. אבל לא שלא הקפיד, הקדים לינה לרחיצה. לכן הוא דבר ראשון עשה את הרחיצה. אבל מה שמה ברש"י, שהיה בזה שני דברים, גם בשביל להטיב להם וגם בשביל העניין של לצאת מחשש עבודה זרה. כיוון שהוא רצה לצאת מחשש עבודה זרה, הוא הקדים את זה כדי שבכלל לא יכניסו את זה לבית, את האבק הזה. אחרי זה הכל במהירות, וימהר אברהם האוהל אל שרה במהירות, ואמר מהרי שלא עושים כמחסון חיושי והציוגות, אלא בקר רץ אברהם, הוא לא הלך, הוא רץ. הוא רץ והוא ממהר את שרה. הכל במהירות. ויקח בן בקר רך וטוב ויתן לר וימהר לעשות אותו. הכל במהירות. האדם זקן בן 99 וחולה, והוא רץ בשביל כמה אורחים. ויקח, הוא לא ידע שזה מלאכים, הוא סבר זה אפילו עובדי עבודה זרה, כמו שרש"י אומר. ויקח חמאה וחלב ובן הבקר אשר עשה ויתן לפניהם, והוא עומד עליהם תחת עץ ויוכלו. הם אוכלים, הוא עומד עליהם. מה זה הוא עומד עליהם? אומר רש"י, והוא משמש, אומר התרגום, והוא משמש אלה ואון דחות אילנה ואכלו. הוא משמש אותם שיא ההטבה, אנשים פשוטים. והוא לא עזר, הוא אדם מיוחד, הוא נביא, אברהם אבינו היה נביא. ובאותה שעה גם חז"ל דורשים מה שכתוב, ויאמר המונאי, נא מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך. אומר רש"י שתי פירושים מה זה המונאי. פירוש ראשון, שזה הכוונה אליהם הוא דיבר, לפי הפירוש הזה זה חול, זה לא שם קודש. אבל פירוש שני, זה קודש ממש, שם השם. למה? כתוב הרי שוירא אליו השם בלוני ממריא, אז השם יתברך היה איתו. אז הוא ביקש להשם שימתין, הוא באמצע לדבר עם השם יתברך, והוא רץ להכניס את האורחים. זה דורשים חז"ל, גדולה הכנסת אורחים יותר מהקבלת פני שכינה. שיא ההטבה היה כאן מכל הכיוונים ומכל הצדדים, והכל במסירות נפש, מתוך חולי. כשזה במסירות נפש, אז הזכה הוא הרבה יותר גדול. זה מה שכתוב באבות דרבי נתן, טוב פעם אחת בצער ממאה פעמים שלא בצער. כשהדברים נעשים מתוך סבל, אז השכר יותר גדול. למה באמת כשהדברים נעשים מתוך סבל, אז השכר יותר גדול? אז בדרך הפשט, הפירוש פשוט, זה יותר מאמץ, זה יותר עבודת השם. כמו שאם אחד עבד את השם יותר שעות, שתיים למדו, אחד למד שעה, אחד למד חמש שעות, אז גם יש יותר שכר. חמש שעות זה יותר משעה. אותו דבר בשעה אחת, אם זה היה בתוך צער, מתוך צער, אז הלימוד הוא יותר עבודת השם, יותר קושי, הוא יותר נתן משהו להשם יתברך. והאיכות של הצער, הפרש באיכות בצער הוא גדול, אז זה אומר עבוד רבו נתן, טוב פעם אחת בצער ממאה פעמים שלא בצער. השכר על פעם אחת בצער הוא יותר ממאה פעמים שלא בצער. אבל יש כאן עוד עניין. כשאדם עושה דבר, בכל מצווה שאדם עושה, מלבד עצם מעשה המצווה שאדם עושה באותה שעה, אדם מנענע ארבעת המינים, מלבד המציאות של המצווה שהוא מקיים את רצון השם, יש כאן את ההתקשרות של הנפש להשם יתברך שעל ידי המצווה. כשאדם עושה דבר מתוך מסירות נפש, בדרך כלל יש כאן יותר מיצוי הנפש, הדבר נעשה יותר מעומק הנפש. וכמה שהדבר נעשה יותר מעומק הנפש, אז שכבות יותר פנימיות בנשמה מתקשרות ומתחברות על ידי זה להשם יתברך. לכן מה שמאוד חשוב, כשמזדמן לבן אדם
שהמצווה נעשית מתוך צער, מתוך קושי, אז לפעמים היצר הרע מפתה את הבן אדם. אפילו אם הוא עושה באמת את המצווה מתוך קושי, הוא לא מזלזל חס וחלף על פי שקשה, הוא עושה את המצווה, אבל הוא עושה אותה ככה בחוסר חשק, במרירות הלב, מר לו, כואב לו, למה זה קשה? צריך לדעת, חבל להפסיד, עד רבה. כשהדבר נעשה מתוך קושי, הרי יש יותר אפשרות להתקשר במקום יותר עמוק להשם יתברך. אז לא לעשות את זה מתוך ריחוק נפשי מהמצווה ומהשם. עד רבה, שהקושי יביא שהמצווה נעשית יותר מעומק הנפש, יותר בחשק, יותר בהתלהבות, יותר בשמחה, יותר מתוך דבקות בהשם יתברך. שאז יהיה לזה גם את הסיבה השנייה לתוספת השכר. אבל יש בזה עוד עניין, עוד עניין. הדברים האלו שאמרנו, שני הסברים למה באמת כשזה מתוך צער השכר יותר גדול, אמרנו שני הסברים: אחד נמצא דרך הפשט, אחד בדרך הדרוש. בדרך הפשט פשוט יותר מאמץ, יותר עבודת השם. בדרך הדרוש, כי יש בזה יותר מיצוי לנפש, יותר מעומק הנפש. ויש בזה גם על פי סוד עניין גדול. כתוב באריזל שבכל המצוות שעם ישראל עושים, כל התורה שעם ישראל לומדים, יש דבר שנקרא בירור ניצוצות. זאת אומרת, על ידי שלבים מסוימים בבריאת העולם אז אורות רוחניים מסוימים נפלו רחמנה לצלן לתוך הקליפות, ועל ידי התורה והמצוות שעם ישראל עושים, אז האורות האלו יוצאים מהשבי. האורות האלו שבועים בידי הקליפות, והאורות האלו יוצאים מהשבי ומתחברים ועולים לעולמות העליונים, ושם נתקנים, ועל ידי זה בשפע לעם ישראל. והעניין הזה מבואר בריזל, זה מהשורשים של כל עניין בריאת העולם וכל עניין עבודת השם. כשיש קושי לעשיית מצווה, ההפרעות שיש לעשיית המצוות, מבואר בספרים הרבה פעמים למה זה. כל מצווה יש לה את הבירורים שלה, את הניצוצות שצריך לברר ולהעלות לשורשם לעולמות העליונים, והם נתקנים שם ואז יורד השפע. כל מצווה, כל יום יש לו את השפע שלו, כל מצווה את השפע שלה. זה הרבה הרבה סוגים של בירורים. אומר אריזל, כשיגמרו הבירורים מיד יבוא משיח צדקנו בעזרת השם. כל מצווה יש לה את הבירורים שלה. מסבירים הספרים, הרבה פעמים כשקשה לבן אדם לעשות מצווה, למה זה קשה לו? כי אותם הבירורים של המצווה הזאת הם שבועים בכוחות חזקים מאוד של כוחות הרע, ולהוציא אותם משם זה עבודה גדולה מאוד. זה מה שגורם את הקושי. אפילו קושי להבין את הסוגיה, קושיות שיש בהבנת הסוגיה שמפריעים להבין את ההלכה. אומר המערכו בהקדמת ספר את חיים בשם האריזל, גם זה בא מכוח הקליפות שמסובבים את האורות האלו. ובעריכות יותר מסביר את זה הרמח"ל בספר אדיר במרום, במאמר איחוד הגן, זה במהדורה החדשה כמדומני מעמוד למד זין והלאה, מתחיל בעמוד למד זין, אבל בהמשך היום המאמר הזה, בהמשך המאמר הוא מסביר את זה בעריכות. העת, כשבן אדם מוציא את אותם הבירורים שיותר קשה להוציא, אז מגיע לו שכר יותר גדול. הוא עשה את העבודה היותר קשה, וזה עבודה שנצרכת. זאת אומרת, זו שאם הוא לא היה פה, אז גם אם הוא לא היה נמצא הבירורים, אם הוא לא היה בעולם אותו אדם, אם לא היה מזדמן לו המצווה הזאת, הבירורים האלו נמצאים והם שבועים. הוא לקח את העבודה היותר קשה. העבודה הזאת נצרכת, בין אם זה הוא עשה, בין אם לא הוא עשה, העבודה הזאת נצרכת, הבעיה קיימת, וצריך לעשות את לפצח את האגוז הקשה הזה. אבל גם בזה, זה דבר ראשון לפי הסוד, שהוא עשה את העבודה יותר קשה. אבל יש גם דבר שני לפי הסוד,
קודם הסברנו לפי הפשט והדרש שני דרכים, גם בסוד יש כאן שני דרכים. קודם גם שהוא עשה את העבודה יותר קשה, אבל יותר מזה, הרבה פעמים יש שדווקא האורות היותר חזקים והיותר קדושים הם נמצאים שבועים יותר חזק בתוך כוחות הרע, כי כוחות הרע אותם לקחו יותר חזק, וכדי להוציא את האורות האלו צריך תורח גדול מאוד מאוד. אז מי טוב פעם אחת בצער ממאה שלו בצער, כי הוא לקח אורות יותר גבוהים ויותר קדושים ממה שהוא לוקח בפעם שזה שלו בצער. וכמה שהאורות הבירורים שבן אדם מברר הם יותר גבוהים, אז השכר גם יותר גדול. ולא רק השכר יותר גדול, הדרגה שהנשמה שלו מקבלת על ידי זה היא דרגה יותר גבוהה. אז מה נוגע לנו הדברים האלו למעשה? אנחנו מצד אחד צריכים לרצות ולהתפלל על זה שלא יהיה לנו קשה בעבודת השם, שילך לנו בקלות, שלא יהיה לנו ניסיונות. וחזל בגמרא במסכת ברכות בפרק צ'י כמדומן דפסה מחמוד ב' תקנו לנו על זה ברכה, תפילה כל יום בברכות השחר, אחרי ברוך אתה השם לוקר מכל עם המעביר חבלי שינה מעיניי ודומה מאפפיי. אז יש לנו בהיר רצון שתרגילני בתורתך ותדביקני במצוותך ואל תביאני לידי חטא ולא לידי אבון ולא לידי ניסיון ולא לידי ויזיון, ותרחיקני מיצר הרע. אנחנו מתפללים להשם שני דברים פה, יש פה רשימה של דברים שמתפללים, אבל מה שנוגע לענייננו, מתפללים להשם אל תביאני לידי ניסיון ותרחיק אותי מיצר הרע. זה שני דברים, יש הניסיון שמתוך פנימיות האדם שהיצר הרע נלחם באדם, ויש ניסיונות חיצוניים, כל מיני גורמים חיצוניים שחס וחלילה עלולים להביא לידי מכשול. על שניהם אנחנו מתפללים, אל תביאני לידי ניסיון, שלא יזדמנו לנו שום ניסיונות, ותרחיקני מיצר הרע. יש את הניסיון הפנימי, תרחיק אותי מיצר הרע, תדביקני ביצר הטוב. למה? אז זה, אנחנו מתחננים להשם יתברך, וחיוב להתחנן על זה שלא יזדמנו לנו ניסיונות. ולא רק שאנחנו צריכים להתפלל להשם שלא יהיו לנו ניסיונות, אלא אנחנו צריכים גם להשתדל באופן מעשי לברוח מהניסיונות. מה אומרת מסכת שבת פרק ראשון ועוד הרבה מקומות בגמרא? סחור סחור אמרינה לנזירה לקרמה לא תקרב. זאת אומרת, נזיר, כמו שיש לנו בתורה בפרשת נשא, שעל ידי קבלה מסוימת שעשה על עצמו אסור לו לשתות יין לאכול, ולאכול ענבים, עוד כמה וכמה דברים שאסור לו לעשות. אז אומרת הגמרא, אם הנזיר צריך ללכת מעיר לעיר, והדרך הנורמלית עוברת בתוך קרם של ענבים, אסור לו ללכת בדרך הנורמלית. אולי יבוא בעל הבית יצא לו, בוא תיקח זה, יש כל ענבים, תאכל, והוא יתפתה ויוכל. אז מה הוא צריך לעשות? צריך ללכת מסביב, סחור סחור אמרינה לנזירה לקרמה לא תקרב, ללכת בכביש עוקף. זה יותר ארוך הדרך, זה יותר מסובך הדרך, אין שם כביש סלול טוב. אף על פי כן, סחור סחור אמרינה לנזירה לקרמה לא תקרב, אסור לו ללכת בדרך הרגילה. מבואר, אומר החזון איש, ולמעשה כבר זה מדויק בדברי הרמב״ם, הרב שך דייק זה בלשון הרמב״ם, שזה לא, זה כלל בכל התורה כולה, אסור לאדם להביא את עצמו לידי ניסיון. כמו שהגמרא אומרת לגבי נזיר, לומדים מזה לכל הדברים כולם, שאסור לאדם להביא את עצמו לידי ניסיון. אדם לא יכול להגיד אני מכיר את עצמי, אני יכול לעמוד בניסיונות. אדם יגיד אני רוצה שכר גדול, אם כתוב טוב פעם אחת בצער יותר מאה פעמים שלא בצער, אני רוצה שכר גדול, אני אלך למקום שיש ניסיונות, חס וחלילה. אסור לבן אדם לעשות את זה. אדם צריך אפילו לטרוח כדי להתרחק מן הניסיון. אבל בכל אופן, כמה שאדם טורח להתרחק מהניסיונות, הרבה פעמים מזדמנים לבן אדם ניסיונות, ולא זו בלבד, גם לפעמים חס וחלילה קורה שאדם נכשל, הוא יודע אסור לגייס ניסיון, והוא טעה, הכניס את עצמו לניסיון, שם ישמור שלא יקרה לנו, אבל אם קרה, אז אדם צריך לדעת שעל העמידה בניסיון, על זה השכר הגדול. כמה שהניסיון יותר קשה, השכר יותר גדול. ולא רק השכר יותר גדול, המצווה יותר גדולה. כמו שאמרנו, הבירורים שנעשים על ידי זה,
הם ביאורים יותר גבוהים, הם ביאורים יותר קדושים. אברהם אבינו, המעלה הגדולה שלו הייתה, כמו שכתוב במשנה במסכת אבות בפרקי, 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו, ובכולם עמד להודיע חיבתו של אברהם אבינו לפני בורו. אז אם נזדמנו לבן אדם ניסיונות, קשיים, הפרעות, מכשולים בעבודת השם, לא יישבר מזה, ידע, יש בירורים שכדי לברר אותם כך צריך, כך צריך, וכמה שיותר קשה, אז השכר יותר גדול. יש, היה מישהו ששלח מכתב לסטייפולר זצ"ל, כתב לו שיש לו ניסיונות, הפרעות מלימוד התורה יותר משאר החברים שלו. אז כתב לו הסטייפולר זצ"ל במכתב בתשובה, אם זה נכון מה שהוא אומר, אז סימן שיש לו כוחות יותר גדולים מאשר לחברים שלו, יש לו נשמה יותר גבוהה. אם הוא ישתדל הוא יגיע להישגים יותר גדולים. למה? כי הגמרא אומרת במסכת סוכה בדף בסוף עמוד א', כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. אז אם יש לו, זה, כמו שזה נכון על יצר, אז נכון על כל סוגי ההפרעות. אם יש לו הפרעות יותר חזקות מלאחרים, אז סימן שיש לו נשמה יותר גבוהה משל האחרים. הבאנו קודם מדברי חז"ל, שעל מה שכתוב, אם נא מצאתי חן בעיניך אל נא תעבור מעל עבדיך, דורשים מה שכתוב אמר המונאי, אם נא מצאתי חן בעיניך אל נא תעבור מעל עבדיך, הם דורשים שהכוונה על השם יתברך, כמו שאונקלוס מתרגם ואמר השם, מתרגם זה שם השם. הבאנו מרש"י שתי פירושים, יש פירוש אחד שזה בלשון חול, יש פירוש אחד בלשון קודש, שזה נפקא מינה לדינה לעניין לקדש את השם בכתיבת ספר תורה. על כל פנים, אז הדורשים את זה חז"ל, גדולה הכנסת אורחים יותר מהקבלת פני שכינה. שראה באמצע הקבלת פני שכינה, הוא עזב את זה בשביל להכניס אורחים. אבל צריך לדעת מאיפה באמת אברהם אבינו קיבל כוחות כאלו עצומים, כוחות כאלו עצומים של הכנסת אורחים, כמו שראינו קודם בגיל 99, ביום ג' למילה שהוא חולה, ככל היום, בכל זה להאכיל ולהשקות, ולא רק להאכיל ולהשקות, והירוץ לקראתם, והשתחו ארצה, ולהתחנן להם מן המצאת תכן בניך אל נא תעבור מעל עבדיך, לתת להם ללחוץ את הרגליים, וכל הזמן קורא עבדיכם, והכל בריצה, והוא רץ לקראתם, והימהר האוהלה ולבקר הצברם, ומזרז את כולם, מערי, והימהר, ותן לנער והימהר לעשות אותו, ואחרי זה הוא עומד לשמש אותם. מאיפה הוא הגיע לדרגות כאלו? זה מכוח הקבלת פני שכינה. מכוח הקבלת פני שכינה שהיה לאברהם אבינו, זה מה שנתן לו את העוצמות הרוחניות האלו, כל כך להתמסר להטיב לבריות. כי הקדוש ברוך הוא זה שיא ההטבה. אז כשאדם מחובר להשם יתברך, הוא מקבל את כוח ההטבה. מה אומר למסכת שבת, בדף קוף למדגים למודבט, על הפסוק בשירת הים בפרשת בשלח, זה כלי וענווהו, אלוקי אביבה וממנו. מה זה כלי וענווהו? יש שם כמה דרשות, הבשה הוא שם דורש, שהכוונה יהיה כמוהו, מה הוא רחום, אף אתה תהיה רחום, מה הוא חנון, אף אתה תהיה חנון. למה כשהתורה מצווה להיות חנון, התורה אומרת את זה בצורה כזאת, להיות כמו השם יתברך? כדי ללמד אותנו, אם אדם רוצה באמת להגיע לדרגות גבוהות בהטבה, זה רק על ידי להתחבר להשם יתברך. וזה הולך לשני כיוונים. כמה שאדם יותר מטיב לבריות, זה נותן לו יותר כוח להתקרב להשם יתברך. הזכות של המצווה זוכה, מזכה אותו להתחבר להשם יתברך. וכמה שאדם יותר מתחבר להשם יתברך, אז ממילא הוא מקבל יותר רצון וכוח להיטיב. כי זה לא מספיק לרצות להיטיב, צריך גם סייעתא דשמיא להצליח להיטיב. האמת שאפילו אם לא מצליחים, זה, עצם הניסיון להיטיב זה דבר גדול מאוד. הרי הגמרא אומרת במסכת בבא מציעא בפרק שביעי, שכיוון שהאורחים שבאו לאברהם אבינו זה היה מלאכים, אז הם באמת לא אכלו,
הם עשו את עצמם כאילו הם אוכלים, וכך רשי מביא כאן ברשי על התורה כאן, ויוכלו נראו כמו שאכלו מכאן וכו'. הם עשו את עצמם כאילו הם אוכלים, אבל הם לא אכלו באמת. תוספות שם בבבא מציעה פרק שני מביאים שיש מדרש במקום אחר שאומר שהם כן אכלו, כיוון שבאו לעולם הזה יכלו לאכול. אז הם אומרים תוספות, זה מחלוקת שתי דעות בחז"ל. יש להעריך, להבין את הדברים, כי המערכו אומר במאמר הפסיעות, שבדרך כלל כשיש מחלוקת בחז"ל במדרשים, זה לא ממש מחלוקת. אבל בכל פנים, לפי הדרך הפשוטה בהבנת הגמרא בבבא מציעה פרק שני, אז יוצא שבאמת לא היה להם איזה תועלת, הם רק עשו את עצמם אוכלים, הם לא אכלו באמת. אז אם ככה נשאל את השאלה, אז מה כל הסחר הגדול שאברהם אבינו היטיב איתם? הוא לא היטיב איתם, זה כתוב בגמרא ממש באותו עמוד, בגמרא מה שכתוב שכל הסחר הגדול, כל הסחר הגדול שהם קיבלו, שעם ישראל 40 שנה מכוח המצווה הזאת של אברהם אבינו, זה כתוב ממש סמוך לזה שכתוב שהם באמת לא אכלו, שלא נוכל לומר שהדרשה שהם קיבלו את הסחר הגדול זה הולך לפי השיטה השנייה. אז אם זה באמת לא אכלו, אז למה שכר? אז מביא החפץ חיים מחזל במקום אחר שאומרים שמכאן אנחנו רואים כמה גדול השכר של אדם שמנסה להיטיב, אפילו אם הוא לא הצליח להיטיב. הרבה פעמים בן אדם רוצה לעזור לשני, אבל הוא פותר את עצמו בתירוץ, אומר, לא נראה לי שאני אצליח לפעול את העניין לעזור לו, אז בשביל מה כבר להשתדל? אז איך לדעת זה טעות? אפילו ההשתדלות לעזור לשני זה מצווה גדולה מאוד. בין אם הצליח ובין אם לא הצליח. אם הצליח, אז אומר החפץ חיים, השכר עוד יותר גדול. אבל גם אם לא הצליח, יש שכר גדול. למה באמת אם לא הצליח, יש כזה שכר גדול? אז אפשר להגיד, כי גם ההשתדלות זה עבודת השם. אבל בחפץ חיים מוסיף על זה אומר, הרי יש לנו כלל גדול בספר נפש החיים, שרב חיים וולוז'ין זצ"ל מעריך על זה מאוד, שמלבד העולם שלנו יש עולמות עליונים, וכפי כל מה שעם ישראל פה עושים בעולם הזה, לפי זה נפעלים העולמות העליונים. כשאדם פה משתדל לעזור לשני, הוא מעורר על ידי זה את מידת החסד בעולמות העליונים, ועל ידי זה נהיה שפע של ברכה לכל עם ישראל, שפע של טובה לכל עם ישראל. אז הוא חושב שהוא ניסה לעזור והוא לא הצליח, אמנם הוא לא הצליח את הפרט המעשי הזה שאותו הוא רצה לעזור לאדם הזה, אבל בכללות הוא כן הצליח לעזור הרבה לכל עם ישראל. אז אין כזה דבר שהוא לא הצליח. אבל באמת מלבד זה, בהרבה מהמקרים כשאדם משתדל לעזור, זה לפעמים אדם משתדל לעזור לשני והשני אפילו לא יודע מזה, וגם הוא לא הצליח לעזור, אז זה מביא את הבן אדם להרגשה לא טובה, אז מה עשיתי? שום דבר. אבל זה אומר חבר אתכם, זה כן עשית, השתדלת, עוררת את מידת החסד בעולמות העליונים על כל עם ישראל. אבל במקום שהשני רואה שאתה מנסה לעזור לו, אז הרבה פעמים גם אם לא הצלחת לעזור את מה שרצית, נתת את העידוד לשני. עצם הדבר שהשני שסובל רואה שמשתדלים בעניינו, זה כבר מעודד אותו, זה כבר מחזק אותו, והעידוד זה כבר דבר גדול מאוד. הגמרא אומרת במסכת בבא בתרא בפרק ראשון, יש שם כמה סוגיות בענייני צדקה, גם בהלכה גם באגדה. אז הגמרא שם אומרת כשאדם נותן צדקה לעני, אם הוא גם מפייס אותו, מעודד אותו, השכר של הפיוס זה עוד יותר מהשכר של הצדקה. לפעמים אדם לפעמים לא יכול לעזור כספית, אבל עצם העידוד, עצם הפיוס, זה כבר יש על זה שכר גדול מאוד, זה כבר מצווה גדולה מאוד. הרבה פעמים בעידוד הזה, בחיזוק הזה, שמחזקים את הזולת, ממש מצילים נפשות. ולצד שני, כמה צריך להיזהר מלשבור את הזולת, לפעמים במילה קשה, בדיבורים קשים. זה איסור של הונאת דברים, כמה צריך להיזהר מזה. החזון איש אומר, כותב איזה מכתב, כמדומני, שזה העבירה שהכי מצויה אצל בני אדם, זה הונאת הדברים.
זאת אומרת לדבר אל השני דיבור שמצער אותו. אפילו אדם יושב בשולחן, השני אומר איזה דבר לא נכון, אומר לו דיברת שטויות. באמת היה שטויות מה שהוא דיבר, אבל להגיד לו על זה את המשפט הזה, זה מצער אותו. אסור להגיד את זה. זה יכול להיות שאלה של איסור דאורייתא ממש. אז זה צריך לראות, אדם להיות שם ליבו על דרכיו, זה מה שכתוב, מוות וחיים ביד לשון, פסוק משלי. כי אדם בלשון יכול לעשות מצוות בלי סוף, ללמוד תורה, להתפלל, לעודד את השני, לעזור לשני בדברים. בית חרושת של מצוות יכול להיות הפה, אבל אם חס וחלילה אדם לא שומר את פיו, רחמנא ליצלן יכול להיות בית חרושת של עבירות. פה הוא מצייר את השני בדברים, פה הוא מדבר לשון הרע, כל מיני דברים. עכשיו במשך הפרשה, אחרי העניין של סדום, כתוב וילך השם כאשר קילה לדבר אל אברהם. אברהם שלום קומנטייטי התכוון לראות פסוק אחר להביא. אחרי המהפכה של סדום כתוב וישכם אברהם, בפרק י' פסוק כף זין, וישכם אברהם בבוקר אל המקום אשר עמד שם את פני השם. מה זה אל המקום אשר עמד שם את פני השם? אומר אולקלוס, לאטרה דשמש תמן בצלוק אדם השם, למקום ששם הוא היה, למקום שהוא שם עמד להתפלל. דורשת מזה הגמרא במסכת ברכות בדף עמוד ב', כל הקובע מקום לתפילתו אלוקי אברהם בעזרו, ולא אלא שכשמת אומרים לו אי חסיד, אי ענב, מתלמידיו של אברהם אבינו עליו השלום. כך אומרת שם הגמרא. בהמשך הגמרא הקרוב יותר ולסוף העמוד יש עוד ממרה בגמרא, שכל הקבע מקום לתפילתו האויבים שלו נופלים לפניו, מנצח אותם. את זה הגמרא דורשת מפסוק בספר שמואל, שתיהם לפי הנוסח שבגמרא אצלנו כתובים על מי שקובע מקום לתפילתו. בריף הגרסה האחרת, בריף הממרה הראשונה זה על כל הקובע מקום לתפילתו, על זה אלוקי אברהם בעזרו ולא יודע שכשהוא נפטר אומרים לו אי חסיד אי ענב מתלמידיו של אברהם אבינו עליו השלום. והממרה השנייה שהאויבים שלו נופלים לפניו, זה על כל הקובע מקום לתורתו, מקום הוא קובע מקום ללימוד התורה. לפי הגרסה שלנו בגמרא שתי המעלות האלו כתובים, שתי הממרות מדברים על קובע מקום לתפילתו. לפי הגרסה של הריף, הממרה הראשונה על קובע מקום לתפילתו, הממרה השנייה על קובע מקום לתורתו. למה כל הקובע מקום לתפילתו אלוקי אברהם בעזרו? אז בדרך הפשט, כיוון שהמיטה הזאת מצאנו שהתורה מספרת את זה על אברהם אבינו, כמו שהגמרא דורשת את זה מהפסוק של וישכם אברהם בבוקר למקום אשר עמד שם את פני השם, אז הגמרא דורשת, כיוון שאברהם אבינו היה זהיר במידה הזאת, אז מי שמתנהג במידה הזאת אז אלוקי אברהם בעזרו. אבל על פי סוד יש כאן עוד עניין, מה הכוח הגדול של עם ישראל? אז מפורש בתורה בחומש דברים שזה בזכות האבות אברהם, יצחק ויעקב. בזכות אברהם, יצחק ויעקב. זאת אומרת שהכוח שלנו, אנחנו מהצאצאים שלהם, אז האורות זה כבר אורות קבועים שיש להם כוח ישן. זה כבר אורות קבועים שיש להם כוח ישן. כוח ותק ישן מהרבה דורות. מי שקובע מקום לתפילתו זה גם בבחינה הזאת, שכבר האורות קיימים. הוא כבר, התפילה שלו עוברת כבר בשביל שכבר קיים, שכבר מסודר וקבוע לו, אז יש לו, הוא מתחבר אל הבחינה הזאת של קביעות של האורות. זה אלוקי אברהם בעזרו.
יש לו את הכוח המיוחד של הקביעות של האורות. בהמשך הפרשה, אחרי מה שהיה בין אברהם לאבימלך, שעשה צער גדול אבימלך לאברהם, והתפלל אברהם אל האלוקים, וירפא אלוקים את אבימלך ואת אשתו ואבותיו וילדו. כי הצור הצער השם בעד כל רחם לבית אבימלך על דבר שרה אשת אברהם. היה עונש לאבימלך וכל ביתו בגלל הצער שהוא עשה לאברהם ושרה, אז אברהם אבינו התפלל עליו שיתרפו מזה. מיד אחרי זה מה כתוב? והשם פקד את שרה כאשר אמר, ויעש השם לשרה כאשר דיבר, ותר ותלד שרה לאברהם בן זקוניו למועד אשר דיבר אותו אלוקים. אומר רש"י, מה זה הסמיכות של הפרשיות? שמח פרשה הזו ללמדך שכל עם מבקש רחמים על חברו והוא צריך לאותו דבר, הוא נענה תחילה, שנאמר והתפלל וגומר וסמיך לו השם פקד שרה, שפקדה כבר קודם שריפא את אבי מלך. זה מהגמרא בבבא קמא, כמדומן דף צדיק א', שהגמרא דורשת מזה את הדבר הזה, צדיק ב', שהגמרא דורשת מכאן שהכל המתפלל על חברו, המבקש רחמים על חברו, צריך אותו דבר, הוא נענה תחילה. כשאברהם אבינו התפלל על אבי מלך, אז הוא נענה תחילה. מסתם אברהם אבינו התפלל עוד הרבה לפני כן הרבה, בגלל שאנחנו רואים מהפסוקים כמה צער היה לאברהם אבינו לפני שנולד לו יצחק. אז בכל אופן, כשהוא התפלל על אבי מלך, זה עזר באופן מיוחד. את הגמרא אומרת את זה, כל המתפלל על חברו הוא צריך אותו דבר, אולי מהתחילה. זה תמיד נכון, אבל ייתכן שביותר זה, באופן יותר זה חזק כשהוא מתפלל על אדם שעשה לו צרה. הרי אבימלך פה עשה צער גדול לאברהם אבינו. הגמרא דורשת את זה גם מעוד מקום, מאיוב, שכשהתפלל על חבריו אז הוא נושע גם כן. גם שמה הרי כתוב שחברי איוב ציירו אותו. כשאדם מתפלל על מי שצייר אותו, אדם שובר את מידותיו והולך לפנים משורת הדין, ומתפלל על חברו שצייר אותו להיוושה, אז כל המתפלל על חברו הוא נענה תחילה ביותר. גם בלי זה זה כך, אבל בזה ביותר. גם כי מתווסף פה שבירת המידות, כמו שאומרת הגמרא במסכת ראש השנה בפרק ראשון, כל המעביר על מידותיו מעבירים לו על כל פשעיו. אז יש פה גם את הזכות של כל המתפלל על חברו נענה תחילה, וגם את הזכות של כל המעביר על מידותיו מעבירים לו על כל פשעיו. אבל יש כאן יותר בעומק, יש כאן יותר בעומק, שלפעמים אדם צריך ישוע ואין לו, למה זה? כי יש כוחות וסיבות חס וחלילה למנוע ממנו את הישוע, וצריך לשבור אותם. כשאדם מתפלל על חברו, אף על פי שחברו צייר אותו, אדם מתפלל להטיב לחברו, אז הוא מתפלל כאן לשבור מחיצות. זה לא סתם תפילה להטיב, זה תפילה להטיב עם שבירת מחיצות. אז גם אצלו הוא זוכה להיוושה אפילו בשבירה של מחיצות. יש עוד עניין בדבר כתוב בספרים, שכשאדם מתפלל על שפע, השפע עובר דרכו. ולכן מאוד חשוב להיזהר, מאוד מאוד להיזהר מלהקפיד על אחרים, על אחת כמה וכמה מחס וחלילה מלהעלות על הדעת להתפלל לרעה של אחרים חס וחלילה. כי חס וחלילה שלא יקרה שעל ידי, מלבד שצריך לדאוג לאחרים שלא לעשות להם רע, אבל שלא יקרה שהאדם יתחבר חס וחלילה עם הדינים. עד רבה, כשאדם כל הזמן מתפלל להטיב רק, להושיע רק, אז הוא מתחבר אל הישועות, הוא מתחבר אל הטוב, אז זהו נענה תחילה. זה עובר, כתוב בספרים, השפע שעובר אל חברו עובר דרך שורשי נשמתו, אז זה עובר דרכו קודם, לכן הוא נענה תחילה. למה? כי כיוון שהוא המתפלל, אז השפע מגיע לחברו דרך שורשי נשמתו של המתפלל, אז הוא נושע תחילה.
שצריך להשתדל תמיד כמה שיותר להתפלל שהשם ברך יטיב לכל עם ישראל ובכללם גם לכל מי שצייר אותו והזיק לו. ולפעמים אדרבה, לפעמים אדם צריך ישועה גדולה, אז מהשמיים מזמינים לו מי שצייר אותו, אולי כך היה לו שבשביל זה זימנו לו, כדי שיוותר לו, על אחת כמה וכמה הם יתפלל עליו, שעל ידי זה יבשה בישועה עצומה מאוד. כל פעם נחזור בלי נדר לעניין הראשון שדיברנו בתחילת הדברים, כמה שצריך להשתדל, אפילו אם קשה, אפילו אם יש מאמץ, להתאמץ בעבודת השם במסירות נפש, בפרט על שקידת התורה שעל זה כל כך רבים הניסיונות, על שמירת הקדושה שכל כך רבים הניסיונות, במסירות נפש, לחיות כמה שיותר בקדושה, לחיות כמה שיותר בהתמדה בתורה, לנצל כל שעה וכל רגע שאפשר ללימוד התורה. שם יעזור שנזכה כולנו כמה שיותר להרבות בלימוד התורה, כמה שיותר להתקרב להשם ברך. שם יעזור שנזכה כולנו לבניין דמוקדש מרבי אמנו אמן, ולביאת משיח תזכה מרבי אמנו אמן.